באתי לדבר איתכם על כמה דברים שמטרידים אותנו, הקלינאים בשטח ואנשי החינוך. הם נוגעים קצת לתופעת הלוואי של המודעות והאבחון. אחד הדברים המצוינים שקרו לנו, חלקנו, אנשי המקצוע שניסו לתת לאנשים אחרים להכיר מה זה בעיות בביסות חושי, לאנשי המקצוע שרצו שאנשים, שהציבור יכיר מה זה ADHD, אוקיי, או לקויות למידה, זה שהצלחנו נורא טוב. למה זאת כזאת בעיה שהצלחנו נורא טוב? כי היום באמת, כמו שגם קודמי אמר, ילד זז בכיתה ונורא נורא מהר הוא נשלח לאיזשהו איש מקצוע שיגיד שיש לו איזה ראשי תיבות. איזה ADHD, איזה SPD, איזה לקות למידה אחרת, וכל כך למה. הכיתות מאוד גדלו, כמו שכולנו יודעים, למורים יש פחות ופחות זמן, והם נאלצים להתמודד עם הרבה מאוד סוגים של בעיות. אנחנו, אף אחד מאיתנו לא בדיוק יודע האם כמות הבעיות עלתה, האם כמות הסבילות ירדה. אוקיי, יש המון השארות בשטח, אבל בשטח, אם לפני 15 שנה שאני הייתי מרפאה בעיסוק צעירה, והתחלנו לעבוד עם אבחון שנקרא איתור טף, הנורמה הייתה בין 12% ארצי של איתור בגילאי הגן, היום זה כבר הרבה יותר. למה אנחנו לא יודעים, אבל העובדה היא שילדים זזים, עושים רעש, נותנים סתירות, דוחפים, מוצצים את החולצה שלהם, מעוננים, אוקיי, you name it, נמרחים על מישהו אחר במפגש, אוקיי, מפוררים את המחק ואת העיפרון, עושים מגוון של דברים ומתלוננים על מגוון של דברים, וזה מגיע לפתחנו, והרעיון שלנו אנשי המקצוע הוא לחפש הבחנה, אוקיי? ואז ילדים הולכים למגוון רחב של אנשי מקצוע כדי להבחן מה הם לא. האם הם לא ADHD? האם הם לא בעיות ויסות? האם הם לא לקויות למידה? וככה אתה הולך מאדם לאדם, ואם יש לך מזל אתה נתקל באמת במישהו שמכוון אותך מוקדם בדרך, ואם לא, אתה פשוט הולך מאבחון לאבחון כדי למצוא את השם המפורש, מה זה הדבר הזה שיש לילד שלי, בתקווה שאם אני ידע מה זה הדבר, מישהו ידע לספר לי מה לעשות כדי לעזור לו להשתתף בסביבה. גם מערך הטיפול מכוון לטיפול בלקויות, והרבה פחות לטיפול בהשתתפות בסביבה של הילד. למה אני מתכוונת? כאשר אני שואלת אנשים מה אתם רוצים, באים הורים, באים אנשי חינוך, ואני אומרת, מה אתם רוצים? מה הדבר שאתם רוצים? מה הדבר שאם הוא ישתפר, מבחינתכם יהיה בסדר? ואז הם אומרים, יש לו לקות בביסות חושי, ואני אומרת, ומה? ומה? אוקיי, נו, שוין, איך רואים את זה? מה זה מפריע לו? ואז הם אומרים, תקשיבי, הריח, המגע, אז אני אומרת, כן, אבל מה קשה לו לעשות? שזאת בעצם השאלה הרלוונטית היחידה מבחינתי. השאלה הרלוונטית היחידה היא במה זה מגביל אותנו בהשתתפות שלנו. יכולים להיות לי 1,000 ראשי תיבות, אוקיי? הפרעה נפשית, בעיית גב, מה שאתם רוצים. השאלה בסיכומו של דבר זה איך אני מצליחה להשתתף כפי שאני רוצה וכפי שנדרש ממני. בחברה שלי, במעמד שלי, בגיל שלי, אוקיי? בכל התפקידים שלי. וזאת השאלה לדעתי שצריכה להנחות אותנו, ומכאן אני יוצאת לדבר שאני רוצה לחלוק איתכם היום. אנחנו מדברים המון המון, אני ככה עומדת בתחום ששולחים אליי את רוב הילדים שההתנהגות שלהם לא ברורה מספיק. הם עושים דברים ולא מצליחים לראות מה הסיבה שהם עושים את זה. לדוגמה, איזה אמא התקשרה, אמרתי, תקשיבי, אני חושבת שלבן שלי יש בעיה בביסות חושי, ככה מתחילות רוב השיחות טלפון שמגיעות אליי. מה הבעיה בביסות חושי שלו? אני חושבת שיש לו צורך בתחושה בידיים. אני אומרת לה, ואיך רואים את הצורך הזה בתחושה בידיים? זאת אומרת, מה הוא עושה? ואז היא אומרת, כל ילד שנכנס לגן הוא נותן לו סתירה. אוקיי? עכשיו, אלה, זאת אומרת שאנחנו רואים התנהגות, אנחנו לא מבינים אותה לאור מה שאנחנו יודעים, אנחנו לא מבינים למה מישהו, איזשהו ילד, שאנחנו חושבים שהוא ילד טוב והוא ילד נחמד וחכם, ילך ויתן סתירה לילדים שנכנסים באופן קבוע, ואנחנו בוחרים באפשרות שהיא הכי נקייה, הכי מסיעה, יש לה איזה בעיה בביסות חושי, הוא צריך תחושה בידיים, אוקיי? וגם נראה לנו, בסדר, ההיגיון שלנו אומר שאם ילד עושה דבר, סימן שאת זה הוא צריך. עכשיו, תראו, יש לי חברה שמעשנת קופסה ביום.
היא עושה הרבה מעישון, אוקיי? אני לא בטוחה שהיה נכון להגדיר שזה היא צריכה. לא כל דבר שאנחנו עושים, זה אומר שזה מה שאנחנו צריכים. זאת אומרת שאם ילד זז הרבה, זה לא אומר שזה עוזר לו להשתתף. זאת אומרת שיש ילדים, חלק מילדי ADHD, חלק מילדי בעיות בביסות, שכאשר הם זזים זה עוזר להם להקשיב. ויש ילדים שלא. ולכן ההנחה שלנו שאנחנו רואים ילד זז הרבה, או פועל הרבה, או פועל בדרך מסוימת שהוא עושה את זה כי הוא צריך את זה, זה הנחה שגויה שמובילה אותנו למסקנות שגויות, ומובילה אותנו להפניות שגויות, אני מניחה שחלקכם מורים וחלקכם אנשי מקצוע. המיקוד שלי בשנים האחרונות זה איך לעזור בהשתתפות. כדי להבין איך לעזור בהשתתפות, אני צריכה להבין מה זאת ההתנהגות הזאת שמישהו מדווח לי עליה. היא תתחיל תמיד ב-יש לו בעיית קשב וריכוז, או יש לו בעיה בביסות חושי, שזה שני, איך אמרת, סלי הזבל, זה שני ככה סלים, סלי שבועות בשבילכם, לא סלי הזבל, שאנשים שמים בהם כמעט כל התנהגות שהם לא מבינים אותה. הילד קופץ ונשכב על ילדים האחרים, בוודאי יש לו או הפרעת קשב או בעיית ויסות. אז זהו שלא. מה זה יכול להיות? ילד מלקק. ליקוק למשל, בשפה הסנס המוטורית, שתכף אני אספר לכם בכלל מה זה, ליקוק הוא כמעט ב-100% מהמקרים מעיד על חרדה. זאת אומרת, כשילד מלקק, שאגב ליקוק הוא לא על סולם הפעולות ההתפתחותיות שילדים עושים אי פעם. זאת אומרת, זה לא שאם תחזרו, זה התינוק עושה את זה איפשהו, לא מלקקים. בסדר, מכניסים דברים לתוך הפה, הלשון לא יוצאת ללקק שום דבר בהתפתחות. וכאשר רואים ילד מלקק, הרבה מאוד פעמים אומרים, חבר'ה, זאת בעיה בביסות, הוא רוצה להרגיש את הטעם, את המרקם, את הדבר הזה הוא שלו. אוקיי? חרדה, למשל, שהיא תולדה של פער בין הדבר שמצופה ממני לבין הדבר שאני יכולה לעשות, הרבה מאוד פעמים בילדים, מופיעה בילדים עם סוג של לקויות למידה או בעיות התפתחותיות כלשהם. זאת אומרת שחרדה, אוקיי, או סטרס או קושי רגשי כזה, הוא אופייני למרבית האוכלוסייה שאנחנו עובדים איתה. והרבה מאוד פעמים מה שאנחנו רואים בשפה הסנסומוטורית, בשפה התחושתית והתנועתית, הם סימנים של לחץ ומתח ודאגה. ואנחנו צריכים להכיר את הסימנים האלה. אנחנו צריכים להכיר אותם כדי להיות יכולים לעזור בצורה טובה יותר. דבר נוסף, זה הרבה מאוד פעמים ילדים מדברים בשפה חושית או בשפה של תפקוד כדי לספר לנו כל מיני דברים שהם לא הדבר עצמו שהם אומרים. לדוגמה, הופנתה אל הילדה לפני כמה שנים והם אמרו, תקשיב, היא לא יכולה לשבת עם המשפחה בארוחת הערב שלה כי היא אומרת שהאוכל מסריח. מסריח בשפה הסנסומוטורית, חוש הריח מאוד מאוד מקושר לרגש, לרגש ראשוני שקשור לאטאצ'מנט, וכשילד אומר לך שדבר הוא מסריח, אוקיי, במיוחד דבר שקשור באנשים אחרים, אתה מיד צריך לראות למה הוא מתכוון. למה הוא מתכוון, וזה, למה הוא מתכוון, אוקיי, זה המשפט הכי חשוב. אנחנו יצורים, כמבוגרים, אנחנו נורא קונקרטים, אומרים לנו דבר, אנחנו אומרים, המילים זה הדבר. מה שאמרו לנו זה, הוא לא, הנעליים מציקות לו, זה הנעליים, אנחנו מחליפים 20 גרביים. יכול להיות שמציק לו מה שמתרחש לפני הדלת? יכול להיות שהנעליים הם רק סמל למשהו? אנחנו לא מעלים את זה על דעתנו. ואז אנחנו נורא נורא מנסים לעזור. אני פוגשת משפחות שלאורך המון המון זמן הלכו והחליפו מלא נעליים ומלא גרביים. ומה שהילד ניסה להגיד להם זה, חבר'ה, כל העולם מחוץ לדלת לא לגמרי ברור לי. לא ברור לי למה אני הולך, אני לא מבין מה הדבר הזה, מה קורה שם, משהו שם לא טוב לי. ומבחינתי, להתלבש ולצאת מהבית בלתי נסבל. שזה גם סוג של אמירה. נחזור לילדה עם הריח. ההורים הגיעו והם אמרו לי, תקשיבי, יש לה בעיה בביסות חושי. אמרתי, שנייה, תביאו, אני מבינה בזה, אולי אני אגיד שלא. מאיפה אתם יודעים? אמרים לי, תקשיבי, ריח, אנחנו קראנו על זה. אוקיי? זה בעיה בביסות חושי, ילד מתלונן על ריח שוב ושוב, אין, זה בטוח. אמרתי, אוקיי, אני חושבת שזה לא, אני חושבת שאפשר לעזור לה בדרכים אחרות, ומה שמציק לה הוא משהו אחר, אבל צריך היה להוריד את ההורים באיזשהו אופן מהבעיה בביסות חושי, הם סרבו לוותר. אז עשינו ניסוי קטן. אמרתי, תקשיבו, אם זה באמת הריח של האוכל, שהוא זה שנורא מציק לה, מה נוכל לעשות? ניסוי קטן, לשים ריח אחר שחוסם את כל הריחות האחרים.
אנחנו בדרך כלל משתמשים בריחות טבעיים, הדבר שהוא הכי הכי בטוח בשימוש הוא וניל, אני משתמשת בתמצית אפייה מאיכות טובה, שמרים את זה פה, אתה מריח רק וניל לחצי שעה. אוקיי, עכשיו וניל, 80% מהאנשים בעולם המערבים שייכים אותו לדברים טובים, אני בודקת כמובן אם הילד כן או לא, אוהב. שמנו לו וניל, וזה, מה דעתכם שקרה? נשאר מסריח. למה היא התכוונה במסריח? מה יכול להיות באוכל או בארוחת ערב שיכול להיות מסריח? אמרנו שמסריח זה, אני נרתעת מזה רגשית או קשה לי אם זה רגשית. הדבר שראינו די מהר זה שהיא מפחדת מבשר. מה יש בבשר? בשר זה חיה שהרגו אותה ושם יש דם. והיא נורא מפחדת ממוות ודם, והמחשבה הזאת היא, מבחינתה היא מסריחה. ברגע שנתנו לה את העזרה לארגן את החשיבה הזאת ולראות איך היא מתגברת עליה, היא התיישבה לאכול עם ההורים ולא הייתה שום בעיה. אוקיי? מה כל כך חשוב להבין? חשוב להבין שילדים הרבה מאוד פעמים מדברים איתנו כשהם רוצים להגיד רגשות או מחשבות, הם אומרים דבר על הגוף בחושים או בתחושה על פני הגוף. במיוחד נוטים לזה ילדים שיש להם סוגים של קשיים, לא בהכרח קשיים בביסות חושי, יותר בכיוון של קשיים בעיבוד, אבל ילדים מנסים לספר לנו דבר, הם מנסים להגיד לנו דבר. לדבר הזה, את ירד ואני קראנו לפני כמה שנים כבר, שפה סנסומוטורית. אמרנו, תקשיבו, יש פעמים שילד זז או מדבר על דברים שקשה לו לעשות, והוא מתכוון בכלל לדבר אחר ממה שהוא אומר. התפקיד שלנו, המבוגרים, זה לראות למה הוא מתכוון. מה זה הדבר הזה שהוא מתלונן עליו? אוקיי? פעם פגשתי ילד שאמר שהמחשבה, שכאשר הוא כותב, המחשבה של השקע שנוצר בדף, עושה לו צמרמורת מאוד קשה. והוא לא יכול לכתוב. אוקיי? ואחד הדברים זה לצאת לסביבה שלו, לכיתה, לגן, למקום שבו יש את התלונה, לקחת את כל הפרטים ולראות למה הוא מתכוון. איפה הדבר הזה קורה, ובמיוחד איפה הוא מצליח להשתתף טוב, ומתוך זה להבין מה מפריע לו בהשתתפות. אני לא מתיימרת לרפא איש. אני יודעת שהשם ריפוי בעיסוק, יש בו את המילה ריפוי. אל תתבלבלו, אף אחד לא מרפא שום דבר. בסדר? זאת לא הכוונה פה. הכוונה היא לשפר השתתפות. לקחת את הנתונים, להוציא את הנוסחה של איך כן. איך אפשר להשתתף? נכון, דיברת על זה בסוף ההרצאה שלך. איך אפשר לקחת את הנתונים שהמוקסו מביא, שאנשים מביאים אלינו, שהמורה יודעת, שהגננת יודעת, שאנחנו יודעים, ולעזור לילד להשתתף טוב יותר. אם נגיד לא מה, למשל לא מזמן, מתחברת לדוגמה של ערן, הגעתי לכיתה, המורה אמרה לי, תקשיבי, הילד הזה, הושבתי אותו קרוב, למה הוא נורא בעייתי? כל הזמן הוא היה צריך אותי, הוא אמר את השם שלי כל הזמן, והבנתי שהוא צריך לשבת לידי. ויום אחד כבר הייתי מיואשת, הוא אמר את השם שלי 50 פעם בשיעור, אני לא יכולה לעמוד בזה יותר, אני מרגישה כאילו שם לי מחט לברית ושואב ממני דם, אין שום מצב שזה ממשיך. ואז העברתי אותו אחורה, ופתאום הוא נהיה שקט. הוא הפסיק להסתובב אחורה כל הזמן, כדי לראות את כל הכיתה. פתאום, מהפינה, הוא הקיף במבטו את כל הכיתה ונהיה שקט. אני יודעת שזה הצליח, אין לי מושג למה. מה? את חייבת לבוא להגיד לי למה זה הצליח, למה הדבר שאני עשיתי היה טוב בשבילו, ואיך אני יכולה לשכפל את זה. כאשר אנחנו מבינים טוב מה משפר השתתפות של ילד, אוקיי? אפשר למכור את הנוסחה הזאת לכל האנשים שעובדים איתו. כי הדבר החשוב ביותר להבנתי, זה שהאנשים שבאים במגע עם הילד יום-יום, בידם תהיה הנוסחה. זה לא מספיק שהוא ישתתף הכי טוב אצלי בקליניקה פעם בשבוע. זה לא מספיק לאף אחד. הוא ומשפחתו צריכים להחזיק את הכלים והנוסחאות כדי לנהל חיים טובים. ואנשים שיש להם סוגים של בעיות ויסות או סוגים של לקויות למידה ובעיות קשב וריכוז, צריכים להחזיק את הנוסחה להשתתפותם הטובה, החל מגיל מאוד צעיר, בהתחלה ההורים ולאט לאט הילד בעזרתם, ובסוף גם סביבתו. אנשים צריכים לדעת מה עוזר להם, באיזה אופן הם יכולים להשתתף למרות זה שהם לא מצליחים משהו, או יש להם איזושהי תקלה, או יש להם איזושהי שונות, וזה התפקיד שלנו. זאת אומרת שאותי הרבה פחות מעניין
להבחן אם יש לו בעת ויסות חושי או להבחן אם יש לו בעת קשב, אם כי אני לא מזלזלת בזה של עדים שיוכלו לקבל טיפול תרופתי או שנוכל להבין מה הטיפול המיטבי שהם צריכים. אבל הדבר הראשון שאני רוצה לדעת זה מה מסייע בהשתתפות. וזה גם הדבר השני שאני רוצה לדעת, מה מסייע בהשתתפות. עוד דברים לגבי מה שאנחנו קוראים בעיות בויסות חושי, תודה רבה לי. המון המון פעמים, אמרתי את זה כבר, ילדים יזוזו או יעשו דברים שחוזרים על עצמם ויופנו לאנשים שמתמחים בויסות חושי. הצרה העיקרית עם הכלי שנמצא בשימוש היום, זהו, כיסא. סיוע בהשתתפות כיסא. הבעיה העיקרית עם, עם הכלי שנמצא היום בשימוש במרבית המכונים להתפתחות הילד והמכונים לריפוי בעיסוק, שהוא כלי שקשה לו מאוד להבחין, אוקיי? זה שאלון. מצד אחד נורא אוהבים אותו, כי אפשר לתת להורים וממלאים ויוצא מספר, וזה דבר שאנחנו מאוד אוהבים מספר בסוף, וזה נראה לנו מדעי ונהדר ונורא טוב. הבעיה היא שהמספר הזה לא מבחין בין מי שמשתמש בתנועה ובמילים כדי להגיד לנו דבר בשפה סנסומוטורית, כמו שאמרתי קודם, לבין מי שיש לו הפרעת קשב, לבין מי שיש לו בעיה בויסות חושי, ואם כן אז איזה. עכשיו, ליד הבעיות בויסות חושי יש בעיות בעיבוד חושי, שהן בכלל דבר, אוקיי, נפרד ושמאוד קשה להבין אותו גם. לפעמים אנחנו קוראים לו לקויות למידה לא מילוליות, עכשיו החליפו לזה את השם, עכשיו זה חזר. במיוחד קשה לנו להבין את זה, ובמיוחד הילדים האלה באים ומדווחים לנו במושגים של גוף. הגיעו לה לקוחות ממרפאה בעיסוק אחרת, זה בדרך כלל דבר שאני לא אוהבת לעשות, אבל היא הייתה קולגה ונסעה לחול וביקשה שאני אקח אותה, והיא הבחנה שיש להם תגובתיות יתר. תגובתיות יתר זה סוג של בעיה בויסות חושי או רגישות יתר, כמו שקוראים לזה בציבור, שכולם בטוחים שהם מכירים וזה נורא נורא רווח. לידיעתכם, קודם כל זה מאוד נדיר. זה הליקוי הכי נדיר שאני מכירה. ואנשים נוטים להבחן אותו, כי כל פעם שילד אומר אני לא רוצה לעשות דבר, אומרים, הוא לא רוצה לגעת בזה כי זה מגיל אותו, כי יש לו בעיה בויסות חושי. הוא לא נוגע בחימר, לא נוגע בדבק, לא רוצה לאכול אוכל, לא זה, יש לו בעיה בויסות חושי. רוב הפעמים כשילדים אומרים דברים כאלה, הם מתכוונים לדבר אחר. אוקיי? ואנחנו צ'יק צ'אק אומרים שזה בעיית ויסות חושי, נותנים להם כמה תרגילים, ואפלה ופלה הם לא משתפרים. אוקיי? והם שוהים אצל כל מיני, עושים גלגולים ודברים ובהרסלים, וככה סליחה, אני מאוד אוהבת גלגולים ודברים והרסלים, אבל כשאתה לוקח ילד שיש לו דבר אחר, ואתה מגלגל אותו ומסובב אותו בהרסל במשך שנה, ובינתיים החרדה שיש לו, או הלקות למידה שיש לו, או הפרעת קשב שלו לא משתפרים, מבחינתי אנחנו מטפלים בדבר שהוא לא קיים, בכלי שהוא לא יעיל, וזאת הסכנה בלהבחן את כולם קשב וויסות חושי. כי כיום, בכל פעם שאנחנו רואים ילד עושה איזשהו דבר שנראה לנו חוזר על עצמו ואנחנו לא מבינים מהו, וכולם מעיפים לויסות החושי. הפסיכולוג אומר, יאללה, לכי, לא מזמן קראו לי, איזו ילדה שמעוננת כל הזמן. עוד, זה ויסות חושי, זה ויסות חושי. למה הם מתכוונים? את מבינה בהשתתפות? לכי תעזרי לה להשתתף. ואם היא תוכל להשתתף טוב, יכול להיות שלא תצטרך לעונן. כמה מהר, לדעתכם, אפשר להתערב בדבר כזה? ילדה יושבת ומעוננת מתחילת בית ספר, הגעתי בכיתה ד' כמה מהר בעזרת הבנה נכונה של מה קשה לה ומתן עזרה נכונה, היא הפסיקה לעונן בכיתה? הערכה? שבועות? חודשים? מאוד מהר. עד סוף השבוע זה נגמר. עד סוף השבוע, כי לקח עוד כמה זמן להדריך גם את המורה לאנגלית ואת הזה, כי בהתחלה נפגשתי עם היועץ והמחנכת. ברגע שהבנו מה היא לא מבינה, ועזרנו לה להבין את זה, ומישהו דיבר, הוציא מהפה שלו, הסביר לה מה כן לעשות, ואיך כן להביע מצוקה, או כן להביע אי-הבנה, זה נגמר. ועד היום זה לא חזר, עברו 8 חודשים בערך. זאת אומרת שהרבה מאוד דברים שאנחנו קוראים להם בעיות התנהגות, אוקיי? זה התנהגותי. אני בכלל לא מבינה מה זה הדבר הזה, זה התנהגותי. מה מישהו מנסה להגיד בזה? שאין לזה סיבה, שהוא סתם מתנהג חרה, שמישהו לא חינך אותו טוב? מבחינתי, זאת התנהגות, נכון, אני אומרת, כן, זאת התנהגות. ובשביל זה באתם אליה, כי זאת התנהגות שמבחינתכם היא מפריעה לילד או לסביבתו להשתתף. ובגלל זה הגעתם לפה. ועכשיו בואו נראה איך עוזרים
לא, אנחנו לא מכוונים אצבע מי מאיתנו אשם בזה, אולי ההורה, אולי הגננת, אולי המסגרת, אולי זה, אלא מה הילד הזה צריך עכשיו בנוסחה קצרה ומנצחת, כי אין לנו הרבה זמן ואין לנו הרבה כסף ואין לנו הרבה משאבים, כמו שחלקכם שאלתם בסוף ההרצאה של גיל, נכון? איך עושים את זה? באיזה משאבים? יש מלא ילדים בכיתה, למלא מהם יש בעיות? המורה צריכה להיות גם מורה לחינוך מיוחד, גם תרפיסטים, גם זה, ההורים צריכים להיות. חבר'ה, לא, זה צריך להיות פשוט וקל. זה צריך להיות פשוט וקל, וכדי שזה יהיה פשוט וקל, אנחנו צריכים להפסיק להתייחס לכל תנועה כאילו היא ליקוי. אנחנו צריכים להתחיל לשאול את עצמנו מה זה ההתנהגות הזאת. אוקיי? איפה היא מופיעה? מה קורה בזמן שהיא מופיעה? מה נדרש? איזה דברים, אם אנחנו עושים, איפה ההתנהגות שלו והתפקוד שלו מצוינים? מה קורה שם ואיך אפשר את הנוסחה הזאת לקחת ולעשות copy-paste לשאר ההשתתפות והתפקוד? עוד טעות נפוצה ורווחת זה שבכל פעם שילד זז, אנחנו מחזירים לו באותה מטבע. אם הוא זז, אנחנו רושמים לו תנועה. אוקיי? אנחנו אומרים, הוא צריך כנראה לזוז יותר. לפעמים אנשים מגיעים, אני אומרת, חבר'ה, הילד שלכם זז 95% מהזמן. אם אני ארשום לו עוד תנועה, הוא לא ישן. זאת אומרת, אם זה היה עוזר לו, זה כבר היה עוזר לו. אין מה לרשום עוד מאותו דבר. בסדר? וגם ההחלפה של דבר, ילדים מעוננים שמושבים אותם על משהו רוטט, חבר'ה, ניסיון נחמד, אני מבינה למה עושים אותו, אוקיי? כשאין לי שום דבר אחר לעשות, אני גם מבינה למה, אוקיי, עדיף שהיא תשב על משהו רוטט ולא תשים את היד בתוך התחתונים, כי זה מאוד מעורר וכן הלאה. לא מספיק טוב. אוקיי? החלפה של דבר ודבר. האם זה נורא פשוט להבין מה הסיפור? לא. צריך ללמוד בשביל זה. צריך ללמוד מה זה התנהגות בסביבה טבעית, מה זה בכלל נורמות התפתחותיות, איך שהן נראות בסביבה הטבעית. למשל, מתי ילד אמור להתלבש לבד? אתם יודעים שאין לזה נורמות? אין לזה. יש חברות ויש תרבויות ויש, נכון, ויש פעמים שההורים פשוט מרצונם ממשיכים להלביש על גיל מאוחר, שריחת צרוכים שלא נדבר, מתי משתינים ישר לתוך השירותים בלי לטפטף, אוקיי, מתי מתקלחים, בלי כל הדברים האלה של הנורמות של הסביבה הטבעית הם חסרים. הם חסרים, הם לא נמצאים מספיק. ואז אנשים באים ואתה מתחיל להגיד כתרפיסט, תקשיב, זה אמור להיות, זה לא אמור להיות, זה בתרבות שלך כן, זה בתרבות שלך לא. אתה לא יודע מה להגיד, וגם כשאנחנו מגיעים לזה שהילד משתין מחוץ לשירותים, לרובנו אין באמת את הכלי המעשי לתת ללקוחות שלנו לקחת הביתה של איך הוא יתחיל להשתין בתוך השירותים. מחר, מחרותיים. אוקיי? ולכן אנחנו, המקום שבו אני עובדת, המקום שבו אני מלמדת ומדריכה, זה המקום שבו נגמרים העקרונות ומתחיל המעשה. צריך להתחיל להבין איך לעזור עכשיו לילד הזה הכי מהר שאנחנו יודעים. למה הכי מהר? למה כל כך חשוב לעזור מהר? מישהו עוד חושב שצריך לעזור מהר? לסיים את הסבל. אחד, לסיים את הסבל, אבל יותר חשוב מלסיים את הסבל, להתחיל מעגל חיובי של השתתפות. הוא יכול להיות מתוסכל, אין לי שום בעיה עם זה שאנשים מתוסכלים, זה רק בונה חוסן מבחינתי. תסכול זה לא רע. אחד, להפסיק את היצירת פערים. שתיים, כשמישהו משתתף, אוקיי? יש סיכוי יותר טוב שהוא ירכוש, כן? בטח. כשמישהו משתתף, יש סיכויים יותר טובים שהוא ישיג נכסים. איזה נכסים? הערכה עצמית, נכון? הצלחה, אינטראקציה עם אנשים. יש? אני קמתי בבוקר, תפוס לי הגב. כבר קמתי בבוקר לפני כמה זמן והיה תפוס לי הגב. הדבר ראשון אמרתי לגיל, תקשיב, תביא כיסא. אוקיי? דבר שני, יש חנייה ליד ומעלית? יש. אני יכולה להשתתף. אני יכולה להשתתף למרות שיש לי בעיית בריאות ויש לי כאב. אני יכולה להשתתף, ואם אני משתתפת, יש סיכוי טוב שאני אקבל משוב טוב. נגיד, שאני אהיה באינטראקציה עם אנשים. שיהיה לי יותר טוב, אני אנוע, אני אזוז, יכול להיות שגם זה יעזור לי. זאת אומרת, השתתפות, יש בה שורה של תרופות ושורה של נכסים שאני משיגה מעצם זה שהשתתפתי. אם אני נמנעת מלהשתתף, אני יושבת, כמו שאומרים בעדה שלי, לבד בחושך.
ומלבד בחושך לא הרבה אנשים משיגים נכסים, למיטב ידיעתי. יכול להיות שקורים שם דברים נהדרים שאני לא יודעת. מה זאת אומרת? אנחנו רוצים להשיג השתתפות של ילדים, לאפשר להם להשתתף, לאפשר להם לצייר גם אם הם לא צעירים שוס. הייתי בגן לפני שבוע של ילד שלא מצליח להשתתף בציור. דבר ראשון שאני מבררת, איך זה בציורים מונחים ואיך זה בציורים חופשיים. ותוך שתי שניות הגננת אומרת, תקשיבי, כשיש דף לבן או כשיש צורך לייצר רעיון יש מאין, הוא לא מצליח. כאשר אני אומרת לו מה עושים, אפילו בהנחיה כללית, הם ציירו ציורים על פי פורים, היא אמרה דמויות מפורים, ברגע שהיא אמרה דמויות מפורים, הילד צייר, היה מצוין. אם הוא עומד מול דף לבן, איך קוראים לדבר כזה? איזה מין תקלה יכולה להניב סוג כזה של קושי בהשתתפות? מכירים דיספרקסיה? יש אותה גם ברעיון. עכשיו יש עמותה של הורים שדוחפת את הנושא של דיספרקסיה, כדאי לכולם להיכנס דיספרקסיה ישראל ולהתחיל להשכיל את עצמם בנושא הזה. זה שם שלא נשמע בארץ הרבה שנים ועכשיו חוזר להישמע. אחד הדברים של ילדים עם דיספרקסיה, במיוחד ברמת הרעיון, זה שכאשר הם נדרשים, עומדים מול דף חלק, אוקיי? או מול לגו, או מול דבר שאין להם רעיון, או מישהו לא עזר להם לייצר רעיון, הם לא מצליחים להשתתף. הם לא מצליחים לייצר תוצר. והם יכולים לבוא ולהגיד על החימר, זה מגעיל אותי. ולמה שהם מתכוונים, זה... אני לא יודע מה לעשות עם זה, אין לי את הכלים המתאימים כדי להצליח פה. אחד הדברים הנהדרים שאנחנו יכולים לעשות, זה לנסות להתערב. לנסות להתערב זאת אומרת שמיד עמדנו הגננת ואני אמרתי לה, בואי תעשי ניסוי. עכשיו היא פועלת בגן קיבוצי על פי שיטתה של מלכה האס, שמלכה האס היא נהדרת, חוץ מזה שהיא מאוד לא אוהבת שאומרים לילדים מה לעשות. מה לעשות שהילד הזה, אם לא עוזרים לו בלהבין מה לעשות, הוא לא מצליח להשתתף. אז היה לנו איזה דיון קטן בצד שאמרתי שמלכה האס לדעתי בטוח תסכים לעזור לילד, והגננת עזרה לו, והיא אמרה, זה מצוין, זה אני יכולה להשתמש. במה היא יכולה להשתמש? בתובנה שאם ילד עומד מול מבנה בחצר, או מול הקוביות, או מול הלגו, או מול דברים שהם פתוחים לגמרי, שהרבה מאוד מהחומרי יצירה וחומרים הראשוניים הם פתוחים לחלוטין. הם כמו דף לבן, הם כמו דף חלק. כשאני צריך לספר על חוויה שלי במפגש, זה כמו דף חלק, אני צריך לייצר רעיון, יש מאין. אם מישהו יעזור לי לייצר מבנה, לילד הזה, אם מישהו יעזור לי לייצר מבנה, יש סיכוי טוב שהוא יוכל להשתתף. ואם לא, יצאו לו קטעים קטעים של דברים שישמעו לא לעניין. אוקיי? כאשר אנחנו מבינים איך לעזור בהשתתפות של הילד הזה, ובמיוחד איך לתרגם את זה לעזרה שהגננת יכולה לתת לו בגן, לא בחמש דקות, בככה. רק בהבנה שלה. רק בהבנה של איזה... שתי מילים הוא צריך לפני שמתחילים בציור הגדול, זה היה דף כזה גודל, הדף הזה שציירו עליו את הדבר מפורים. אוקיי? אם ההורים של הילדה עם הריח מבינים איזה מין עזרה היא צריכה לפני שהולכים למסעדת בשר, היא יכולה ללכת. היא יכולה להשתתף. אוקיי? הילד הנוסף שהתחלתי לדבר עליו קודם, שקיבלתי ממרפאה בעיסוק אחרת, והוא היה מאובחן תגובתיות יתר, כי הוא לא הסכים להתלבש בבוקר. הוא פשוט לא הסכים, הוא אמר שהבגדים נורא מציקים לו, במיוחד הוא התלנן על הנעליים. ולא משנה מה הם ניסו לעשות, לקשור חזק ולהביא גרביים בלי תפרים, ומכנסיים ככה, ובמיוחד בפלג הגוף התחתון הוא התלונן על זה. וההורים שלו באמת עשו ניסיונות מאוד מאוד מרשימים, הרבה זמן וכסף ודאגה הלך לניסיונות האלה, והילד לא הפסיק להתלונן. הוא לא הפסיק להתלונן, וגם כאשר רשמו לו סדרה של תרגילים ועשו דיאטה סנסורית, אגב נהדרת, בשביל תגובתיות יתר, אוקיי? זה לא עזר. זה לא עזר כדבר שהיה לו הכי קשה, זה ילד עם איזשהו סוג של הפרעת עיבוד, של בעת עיבוד, שזה סוג של לקות למידה, שגם קשורה בגוף הוא מאוד מאוד מתקשה, לדעת איפה הדברים קורים, בפנים, בחוץ, אצלו, אצל מישהו אחר, ברגש, בשכל, בגוף,
וכאשר הילדים האלה מדברים, גם הילד עם החריטה על הפני הדף הוא סוג כזה של ילד, הם מדברים והם אומרים דבר, ככה מתארים בכלליות הדבר שהם מרגישים. לקח לי המון זמן, לוקח הרבה זמן לאנשים להבין סוג כזה של בעיה. ואפילו שכבר עבדנו והייתה הצלחה נורא גדולה, ההורים אמרו לי, תקשיבי, אנחנו עושים מה שאת אומרת וזה מצליח נהדר, אבל מה, אנחנו לא... הסימון שלנו לא נופל, אנחנו לא מבינים עד הסוף, מה זה הדבר הזה? מדובר באנשים אינטליגנטים ומשכילים, כן, שלא נדאג. ואז יום אחד הם באו בהתרגשות ואמרו, קרה דבר ועכשיו אנחנו מבינים. מה קרה? הם באו לקחת את הילד מהגן, והם ראו אותו מנסה להזמין ילד אחר, ולא מצליח, נתקל בדחייה. הוא נכנס לאוטו ואמר, לא נוח לי פה, והתחיל לגעת בחגורה. ואמר, לא נוח לי פה, והזיז את החגורה, ואמר, לא נוח לי פה. ואז אמא שלו אמרה לו, תקשיב, אני ראיתי מה קרה. אתה הזמנת את אמיר, ואמיר אמר לך, לא. ואתה עצוב ומאוכזב, אתה מרגיש את זה פה. היא אומרת, לא היה צריך להגיד לו מה לעשות. אוקיי, אתם יודעים שהדבר הראשון בביסות זה לדעת מה קרה לי. בלי שאני יודע מה קרה לי, אני לא יכול לבסס כלום. אם אין לי שם וכתובת של מה קרה, אין לי יכולת לעשות שום תהליך ויסות. ברגע שהיא סיפרה לו מה קרה לו, אוקיי? שזה לא חגורה שהפריעה, וזה לא הייתה לו איזה אינוחות מהחולצה. מה שהוא הרגיש פה היה רגש, שהיה התוצאה של הדבר שקרה לו זה אתה בגן. והיא אומרת, תוך שתי שניות הוא התארגן. הוא דיבר על זה רגע, הוא עשה את הדברים, הוא, בביסות לא הייתה לו שום בעיה. מה הייתה הבעיה שלו? בלאבד את המידע שהגיע ולהבין מה קרה. והרבה פעמים זאת עזרה שאנחנו לא נותנים לילדים, אנחנו לא מספרים להם מה קרה להם. אנחנו מיד אומרים, שום דבר לא קרה אם הם נופלים, אוקיי? אנחנו לא עסוקים בלספר להם מה כן קרה. ואיפה זה קרה להם? זה קרה להם ברגש, זה קרה להם בחשיבה, זה קרה להם בגוף. כמה גדול זה היה, כמה חשוב, כמה נורא. אנחנו מיד הולכים למספר 3, שזה מה לעשות. אבל בתהליך הוויסות יש את מספר 1, שזה מה קרה, ו2, כמה זה היה גדול, ורק 3, זה מה לעשות. ואנחנו קופצים ישר למה לעשות בקשר לזה. וכל הילדים עם בעיות העיבוד, כמו הילדים האלה שדיברתי עליהם, הם מספרים לנו במילים לא מספיק מדויקות מה קרה, כי הם לא מבינים מה קרה. ילדה שמפחדת מדם ומוות ואומרת שמסריח, הילד שנפגע והתאכזב ואומר שלא נוח לו, כמה מהר אפשר היה לבוא ולהגיד לי, תקשיב, יש לו בעיה בביסות חושי, הוא לא נעים לו חגורות. עכשיו, אם אני הייתי מנסה לפתור עם החגורה, שם הקליפס, עושה זה, האם זה היה עוזר לאכזבה ולצער שלו מזה שחבר דחה אותו? אני מאוד בעד הבחנה. אני מאוד בעד. אני חושבת שלחלקים גדולים מהילדים, אוקיי, אני אימא לשני ילדים עם ADHD, אני אסירה תודה שיש טיפול תרופתי, וגם הם. ותודה לאל שהם הצליחו להיות מאובחנים ולשפר את ההשתתפות שלהם, גם באמצעים תרופתיים וגם באמצעים אחרים. האבחון שלהם כיוון אותנו מאוד לאיך לשפר להם את ההשתתפות. הדבר שאני מוסיפה לתובנה הזאת, בסדר? ואני לא מבקשת מכם לעשות את זה לבד, אני רק מבקשת להכניס לתודעה עוד אפשרויות. עוד אפשרויות שיכולות לעזור לאנשים להבין ילדים טוב יותר. הכוונה היא להקשיב טוב. ילדים לא, הם לא משקרים לך במובן הזה. הם פשוט אומרים את מה שהם יכולים להגיד בעת הזאת. אם הילד הזה מרגיש משהו לא נעים עמום פה, זה מה שהוא יגיד לך. לא נעים לי עמום פה. הוא לא יכול להגיד לך דבר מדויק, כי בזה בדיוק הוא צריך ממך עזרה. ואתה לא יכול לשאול אותו למה הוא מתכוון, כי אם הוא היה יודע, הוא כבר היה מספר לך. ואתה בוודאי או בוודאי לא יכול לשאול אותו מה יעזור לו, כי אם הוא היה יודע, הוא כבר היה עושה את זה. זאת אומרת שמבחינתך, עליי, על המבוגר האחראי בתמונה, האחריות להבין מה זה הדבר הזה, להציע לילד מגוון של לפעמים 2, לפעמים 3 אפשרויות למה קרה, ואחר כך אולי לראות מה אפשר לעשות לגבי זה. הכוונה שלי היא כזאת, אחד, שתבינו שבנוסף לילדים שזזים ומתנהגים ואומרים דברים חושיים, יש גם איזושהי שפה סנסמוטורית, איזשהו דבר שילדים עושים ואומרים, והם מתכוונים להגיד, יש לי מצוקה, אבל לא בהכרח ADHD או SPD.
בסדר? יש לי איזושהי מצוקה. אני מתקשה לצאת מהדלת, אני לא יכול להתקלח לבד כי יש לי חרדה, אני לא מצליח להבין מה קרה ומתי זה קרה ואיך זה קרה לי. אוקיי? יש מגוון של מצוקות, אני לא מבין את ההקשר בלי שתסבירו לי. שיכולות להתרגם לתובנות טובות לאיך לעזור להם. יש אנשים שמתמקדים יותר, בסדר? בריפוי בעיסוק זה אלה שמתמחים בהשתתפות. בשדה הפסיכולוגי זה הסיביטיסטים, זה אנשים שעוסקים בטיפול קוגניטיבי התנהגותי לילדים מכל מיני זנים. לצערי יש מעט כאלה היום בארץ. אבל אלה האנשים שבעצם מתמחים היום בלבוא ולהגיד מה אפשר לעשות כדי לעזור ובהקדם האפשרי. וטוב לנו לדעת גם כל אחד במקום שלו, במקצוע שלו, שהמוח שלו יתחיל קצת, שהחשיבה שלו תתחיל קצת, לעבוד בכיוון הזה. אחד, אני רוצה שזה יעבוד מהר. עוד שנה זה לא מספיק טוב. אם הילד סובל עכשיו, אני רוצה לדעת מי יכול לעזור לו עכשיו לשפר את ההשתתפות שלו. ואם הוא הולך לאיש מקצוע, כמה מהר אפשר יהיה להשיג שיפור בהשתתפות. לא רק בתוך החדר, אלא גם כזה שיוצא לסביבה הטבעית ועוזר שם, שזה הזירה האמיתית של החיים. אוקיי? וזה הניסיון שלי לתרום את תרומתי היום לתובנה שלכם בנושא. היום אפשר להגיע למשל אליי, יש עוד אנשים שמלמדים את זה, וללמוד איך עושים את זה. זה לא נורא נורא פשוט, אבל זה גם לא כזה מורכב. זאת אומרת, אין ספור אפשרויות. כמו שאני אומרת, יש ספור. ואפשר ללמוד אותם, אפשר ללמוד מה זה הדבר שרואים. במקרה הזה, ילד עם לקות למידה לא מילולית, שלא הצליח להבין את המסגרות שבהם, המסגרות, מה זה כיתה, מה הרעיון בכיתה, למה בשיעור ספורט זה קוראים לזה כיתה, ובשיעור השני קוראים לזה כיתה גם. אוקיי? אנחנו עשינו את הדרוש, בסך הכל מאוד מאוד מהר. אגב, הסתיינו באבחון פסיכודידקטי מלא שמאוד עזר כדי למקד אותנו, אבל באנו ותרגמנו למורה, כן, אני בזה, אבל תודה. והילד הפסיק להתלונן על לבוש, ובכל פעם, אם הוא מתלונן, ההורים שלו יכולים לתרגם לו ולהגיד, אוקיי, בוא נראה, זה קרה עכשיו, אחרי הרבה זמן שזה לא קרה, לקראת הטיול השנתי, הם שכחו להסביר לו את המבנה של הטיול השנתי. הוא בא לצאת מהבית, והוא אמר, הנעליים לוחצות, ואמרו לו, שאתה אומר, הנעליים לוחצות, אנחנו מבינים שיש משהו ביום הזה שאתה רוצה לעבור עליו. בוא נדבר על מה הולך להיות היום. אוקיי? וזה הישג מאוד גדול מבחינתי. גם הילד מתלבש היטב, וגם הוא יכול לקבל תשובה אמיתית כדי להשתתף בדבר שהוא צריך להשתתף. הצטעות. תמיד אני צוחקת עם התלמידים שלי שאת כל ההפרשות שולחים אליי. הוא קאקי, פיפי, נזלת, זה ככה, איכשהו יוצא שבסוף אני מקבלת את כולם. אפשר לעזור, הצטעות זה לא קוויקי. זה לא איזה משהו שאתה עושה ככה, צריך להבין על רקע מה קשה להחזיק. בדרך כלל יש מגוון של גורמים, זה נפוץ יותר באוכלוסיות מיוחדות. כגדלת בגן את יכולה לעמוד על זה שיעזרו לה, שיקחו אותה לאנשי מקצוע, זאת אומרת זה לא משהו, כאשר יעזרו לה, לך יהיה תפקיד מאוד מאוד חשוב, באיך היא תחזיק, במה המשמעות בשבילה של החזקה, מה זה, איך מייצרים את זה בסדר יום של גן, איך מייצרים החזקה בלי שאת תצטרכי כל הזמן שהיא תהיה עלייך וכל הזמן, אוקיי, לגעת בה או שהיא תמרח על ילדים אחרים, איך עושים תוכנית של החזקה בגן, בזה יהיה לך תפקיד המכריע, לא העזרה. סך הכל, כאשר מבינים איך לשפר השתתפות, אנשי החינוך בשטח וההורים הם אלה שמבצעים את העבודה הכי חשובה. תודה רבה.